בשיעור זה נלמד על הגנת רשת וחומת אש בווינדוס 11. חומת האש זו מערכת לניטור וחסימת התקשרויות בלתי רצויות. מערכת חומת האש יכולה להיות בתוכנה או בחומרה או גם וגם. בואו נראה את ההגדרה. לוחצים על התחל, הגדרות, פרטיות ואבטחה, אבטחת ווינדוס. מתחת לאזורי הגנה נלחץ על הגדרת רשת וחומת אש. כאן אנו רואים שלוש הגדרות: רשת של תחום, רשת פרטית ורשת ציבורית. רשת של תחום עוסק ברשתות המצורפות לתחום במקום העבודה. רשת פרטית עוסק ברשתות שהן בבית או בעבודה שלכם. ורשת ציבורית עוסק ברשתות ציבוריות כמו בית קפה ונמל תעופה וכדומה. שימו לב שמתחת לכל קטגוריה ישנו הכיתוב חומת האש פעילה, שזה מצוין, והמחשב מאובטח. נלחץ על רשת ציבורית שהיא תהווה בתור דוגמה. וכאן יש כותרות שאותם נסביר. רשתות ציבוריות פעילות אלו אותם רשתות אלחוטיות כמו בית קפה, מסעדה וכדומה. כרגע אנחנו רואים את המילים לא מחובר. כי כעת אני לא נמצא ברשת ציבורית אלא בבית שלי. מתחת אנו רואים שחומת האש של מייקרוסופט דיפנדר במצב פעיל, ואני רואה את זה לפי צבעו הכחול של הכפתור. במידה וזה לא היה פעיל, הכפתור היה הופך לאפור. ולמטה אנו רואים את ההגדרה חיבורים נכנסים. ואם נלחץ על הריבוע, המערכת תמנע ותחסום את כל החיבורים הנכנסים, כולל חיבור של אפליקציות שהתרתי. השיעור הסתיים. בואו נעבור לשיעור הבא.